בית הקלפים, סדרות פוליטיות, ראית? זה פה ושם, אני חי את זה, מה אני צריך לראות? כן, זה קרוב למציאות הדברים האלה? המציאות עוד יותר קשה, אבל יש הבדל אחד בין בית הקלפים בחוץ לארץ, באמריקה ובית הקלפים בארץ. מה ההבדל? ההבדל הוא פשוט. בארצות הברית הפוליטיקאים משתמשים בתקשורת. פה התקשורת משתמשת בפוליטיקאים, במיוחד גורם אחד. מתחיל בנון. זה בית הקלפים האמיתי בישראל. יפה. אני הבנתי את הרמז. רמז? לא, אמרתי את זה במפורש. אמרתי את זה במפורש. אני אגיד את השם במפורש, נוני. זה בית הקלפים של המדינה. אני מניח שטיטון ישראל היום אותו דווקא כן אוהב לקרוא כל בוקר. כן, אבל הם לא יעשו דברים שהוא עושה. אין להשוות, זה בכלל לא קיים.